כן, רבותיי, נדבר על פורים. העניין הוא של פיצוצים. מה זה פיצוצים? יש בפורים מרגמות, פיצוצים, עושים רעשנים, הופכים את כל הבית כנסת. השאלה היא, אם מותר לשבת לשמוע מגילה בבית כנסת כזה, שעושים שם אקדחים, רובים, יריות, בום, בום, ובלגן, ואש, ועשן. עכשיו, זה לא יכול, אי אפשר לשמוע את המגילה. באים ביחד ועוד ועוד ועוד, אבל אנחנו אומרים, וגידל את המן, בום, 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 אלו, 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 אי אפשר לשמוע כלום, מה יש לכם אתם? אי אפשר לשמוע כלום, אנחנו לא יכולים לשמוע. השאלה היא, אם ללכת לבית כנסת כזה, או לא ללכת לבית כנסת כזה, ללכת לבית כנסת אחר, שיש שם רק מניין אנשים, מה יותר טוב? דוויד, מה אתה אומר? יפה מאוד. ללכת לבית כנסת השני, שיש שם רק מניין, בשקט, אתה שומע את כל המגילה, ואתה יוצא את החומה. אבל אם לא שומעים את המגילה, אפילו מילה אחת, לא שמעו את המגילה, לא יצאו את החובה. לכן רבותיי, כמה אנחנו צריכים באמת לשים לב הנקודה הזאת. למה דווקא באמן, כשמגיע לאמן, אנחנו נותנים מכות. בום, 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 תמחה את זכר עמלק. למה דווקא כשמגיע אמן אתה נותן מכות? התשובה היא רבותיי, אמן היה מזרע עמלק. וכתוב, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים, לא תשכח. זכר עמלק, עד היום, נמצא אצלנו ונמצא איתנו. עמלק, מי זה עמלק? כשבא עם ישראל יצאו ממצרים, היו חמים, אמונה חזקה הייתה להם, נקרא להם הים. ראו את אלוקים, ראו מראות אלוקים. איזה אמונה הייתה להם, אש. ואז פתאום מגיע עמלק מסוף העולם, מגיע ללחם איתם. אתה לא מפחד ללחם עם עם ישראל, שנקרא להם הים. אלוקים שומע עליהם, אלוקים הוציא אותם ממצרים, אלוקים נתן 10 מכות לפרעה, שומר עליהם. אתה לא מפחד? מה אתה קשוי הלב? אין לך לב, אין לך כלום. מה אתה, אין לך רגש, אתה לדעת ללחם? רבותיי, הוא קירר את האמבטיה. לא, זה לא האלוקים, זה ניסים. הטבע, נפתח להם הים, אז היה כנראה איזה פיצוץ, פיצוץ, היה איזה צונמי, ונפתח הים, והם עברו. וזה עמלק. עמלק, לא מפחד מעם ישראל. אלוקים, זה לא האלוקים. זה היה משה רבנו, כל אחד יפרש ככה. היה מחשף, והיה יכול לדעת בכוח הכישופים שלו, מתי בדיוק יצאו, וכל המכות שהוא נתן, זה נקרא לקרר את האמבטיה. עם ישראל מאמינים, בני מאמינים באלוקים, מאמינים בתורה הקדושה, מאמינים במשה רבנו. בא מישהו, רמד עלינו, חבטי עמלק הזה, ולק, עם לק, לוקק את דמם של ישראל. זה נקרא עמלק. מקרר, מקרר את האמבטיה. זה כמו, יש אמבטיה רותחת. דווי, אמבטיה רותחת. תיגע שם, תכניס את היד. רותחת 90 מעלות חום. תכניס את היד, אין יד. קביעה, כל זה קביעה, נשרפה היד. בעמלק, דחל, נכנס לתוך האמבטיה רותחת. לא אכפת לו. להיקוות, להישרף, לא אכפת לו. העיקר לקרר את האמבטיה. ואז כולם אחריו נכנסו. וכשנכנס עמלק וקירר את האמבטיה, קירר את עם ישראל באמונה. לכן כתוב, ויחנו ברפידים ויבוא עמלק. לכן אנחנו כשמגיעים בפורים, בקריאת המגילה, לאמן, דופקים, תמחה את זכר עמלק. למה? כשיהודי מוחה ועושה ככה, זאת אומרת שהוא רוצה למחוק את העמלק שבתוכו, את ההתקררות הזאת שהעמלק מקרר אותו מהאמונה. יש אלוקים, יש תורה, יש משה רבנו, יש רבנים, יש חכמים, ובא אחד, מקרר אותך.
לא תאמין בכלום, הכל שטויות, הכל זה, תהיה איתאיסט, תהיה זה, בוא למועדון, בוא, מקרר, מקרר אותך. הוא אומר, זה עמלק, תמחה. איך תמחה? על ידי חום. תמחה, מחו תמחה, את זכר עמלק. מה זה מחו? מלשון חום. על ידי חום, איזה חום? חום של התורה הקדושה. חום שאתה אש, ואתה לא נותן לעצמך להתקרר. לא להיות קר, לא להיות, יאללה, מי אמר, איך אמר, איפה זה כתוב, מי אמר לכם, אמונה זה אמונה שכלית שאדם, כמו שאדם עכשיו אומרים לו על שחור, שחור, לבן, לבן, מאמין. ככה אותו דבר, אומרים לך שככה כתוב, ככה התורה אומרת, ככה משה רבנו אמר, ככה אלוקים, אתה צריך להאמין. הגמרא בשבת אומרת, בדף חף זין, הגמרא אומרת שמה, סליחה, בדף למד, הגמרא אומרת שמה, שמי והילל, שבא אליהם גר, גוי, ורצה להתגייר, אמר לשמי, תלמד אותי את כל התורה על רגל אחת. נתן לקח, אמרת, בניין, עיף אותו, קל הולך, איך אפשר כל התורה על רגל אחת? בא לפני הילל, אמר לו, תלמד אותי את כל התורה על רגל אחת. אמר לו, בסדר, בוא תלמד כל התורה על רגל אחת. ואז אמר לו, דעלך סני לחברך לתעביד, ואהבת לרעך כמוך, זה כל התורה כולה. הלך, ובאמת יום אחד רצה לרצוח מישהו. הוא אומר, רגע, רגע, אני למדתי עכשיו שאסור לעשות משהו שאני לא רוצה שיעשו לי. אז אני ארחם עליו. אחר כך רצה לגנוב. אמר, רגע, אני למדתי שאסור לעשות משהו שאסור לעשות. לאט לאט, מהפסוק הזה, הוא התגייר וחזר מתשובה. יום אחד מגיע מין, כופר, לשמי הזקן, אומר לו, אתם היהודים הדתיים, אתם מאמינים בכל דבר. מי אמר שיש תורה שבעל פה בכלל? תורה שבכתב אני מאמין, תורה שבעל פה לא מאמין. מה קו? גם הגמרא בשבת דף למד, למד א', מדברת על זה, אפשר לראות שם. אמר, אין! אמר לו שמי, שמי דחף אותו באמת הבניין. מה אתה מדבר שטויות? אין לי כוח לשמוע אותך. שמי היו חמים, היו חמים. האשכנזים הולכים כמו בית שמי. הם יותר מחמירים, יותר... לכן דחף אותו באמת הבניין. בא לפני הלל, אמר לו, מה אתה אומר? אמר לו, מי אמר שהתורה שבעל פה נכון? תורה שבכתב קיבלנו מהר סיני. תורה שבעל פה זה אתם המצאתם, אין בזה, אין בזה... זה לא נכון. אמר לו, תשמע. בסדר, בוא תלמד. למחרת אמר לו, בוא תראה. למד איתו א', ב', ג', ד', אמר לו, זה א', זה ב', זה ג', זה ד'. אמר, תחזור. א', זה ב', זה ג', זה ד', זה ה', זה ו'. למחרת אמר לו, זה, במקום א', הוא אמר לו, זה ב', זה ד', זה ו'. אמר לו, רגע, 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 אתמול אתה אמרת לי, זה א', זה ב', זה ג', עכשיו אתה אומר לי, זה ד', זה ו', זה לא נכון, אתמול אמרת לי, זה א'. אמר לו, רגע, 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 איך אתה יודע שזה א'? אתה אמרת לי אתמול, זה א', איך אתה מאמין לי שזה א'? זאת אומרת, זה התורה שבעל פה, אתה מאמין לי, נכון? כיוון שאתה מאמין לי שזה א', אז ככה אנחנו מאמינים, זה התורה שבעל פה, משה רבנו לימד אותנו, בעל פה. ולכן מה שלימד אותנו משה רבנו זה התורה שבעל פה, מפי הקדוש ברוך הוא. לכן רבותיי, כשאנחנו נמצאים עכשיו במעמד הר סיני, עכשיו נמצאים בפורים, כשעם ישראל קיבלו את התורה, הם קיבלו אותה מרצון. במעמד הר סיני קיבלו אותה בכפייה, עם כפה עליהם את ההר כגיגית. אם אתם מקיימים את התורה מוטב, אם לאו שם תהיה קבורתכם בלא קבור, שם תהיה קבורתכם. לכן אמרו נעשה ונשמע, אפילו שאמרו נעשה ונשמע, אבל הם לא קיבלו את התורה שבעל פה, רק על ידי כפייה. עכשיו בפורים, כשהם ראו את הניסים, כשהם ראו איך מלך, איך מרדכי היהודי, השתבח שמו לעד, מרדכי היהודי שהציל את כל עם ישראל, הוא הרב שלהם, אמרו, אם זה הרב, מה שהוא אומר אנחנו עושים. עכשיו הבינו מה זה כוח של רב, זה תורה שבעל פה. לכן רבותיי, קיימו וקיבלו יהודים עליהם ועל זרעם את מה? את דברי כל הרבנים, ולכן זה נקרא אורה ושמחה, שאנחנו שמחים ביום פורים על זה שקיבלנו את התורה בעל פה מתוך שמחה.
וכן יהיה רצון שנזכה להמשיך לגדול מעלה בתורה ויראת שמיים וכן